ברכו את אדוני המבורך. ברוך אתה אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וביום השמיני ייקח נחמתי תמימים וחפצה אחת בת שנתה תמימה ו13 עשרונים סולת מנחה בלולב השמן ללוג אחד שמן והעמיד הכהן המתאר האיש המתאר ואותם לפני אדוני פתח אוהל מועד ולקח הכהן את הכבש האחד והקריב אותו לאשם ואת לוג השמן והניף אותה נופה לפני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה.